אותה עטורי אביב הקיץ בגינה שלי. הקיץ בפתח והגינה פורחת. עץ הרימון הניצנים הופכים לרימונים. היסמין פורח, איזה ריח! גם הניצנים ששרדו את החורף הפכו ללימונים קטנים. תענוג לעיניים. והחובזה שנקראת חלמית, שניתן לעשות ממנה מאכל, יש שעושים ממנה תבלינים וגם משתמשים בה כצמח מרפא. אבל כמו כל קיץ אחרי גלי החום, כך נראה היער. יבש, אין זכר לרקפות, נרקיסים וכל הירוק היפה. אלוף יבש וכמל וישיר המון זרעים לעונה הבאה. וההלוברה הנאה השילה את כל הפריחה, ועל הקנה נשארו כמה עלי כותרת בודדים. הגרניום לא מתרגש מהחורף והקיץ, אבל הקלה היפה שלי, קמלה יבשה ונבלה. חום הקיץ נותנת אותותיו. החתול מתפלש בחול והנמלים מתכוננים כבר לחורף הבא. ובמרחבים הכל כבר יבש וצהוב. באמצע היום רוח, השמיים מתמלים בעננים. עננים? עננים, עננים! בתוך כמה דקות, טיפות? אני לא מאמין. גשם, החתול רוצה הביתה, זה רציני. גשם, גשם, גשם זלעפות, מפלי ניאגרה אצלי בחצר, על עץ העסקה שתייבש. יפהפייה, קלה לבנה צחורה, עם פריחה צהובה, ללא רבב, עומדת לה בפאתי הגינה לבדה, אחרי יומיים של גשם זלעפות. הקלה האחרונה בעונה. ב
בחום היום מתמלאת כבר חרקים, וגם היא אחרי יום מתכוננת לנבילה. אנחנו יוצאים למרחבים הצהובים לראות מי נהנה מכל הצהוב הזה. כיפות לבנות של גזר כיפח מציפות את כל השדה. והקיץ מייבש את הכל. ומי נהנה מכל זה? לא הבנתי, אבל בטוח אחרי הצהוב של הקיץ נתגעגע חזרה לירוק. תעתועי הקיץ גם בגינה שלי. ברוך השם, תודה רבה להם הנפלא. להירשם לערוץ שלי, לחצו על גרגל הצלב התחתית ונתראה בסרטון הבא.